אנחנו הולכות לנצח כאן ולתת 100%. אם לא, נשתמש בנשק המיוחד. We are here to represent LA. The truth is, we don't really like soccer, but we'll do anything to win. אנחנו ניקח את זה. אנחנו ניקח את זה. בעזרת השם, אנחנו ניקח את זה. אנחנו ניקח את זה. אנחנו ניקח את זה! ברווז. נו, נועם! הגעתם לחידה הראשונה. המפתח הוא לחדר של כל המורים. ובחדר יש 13 כדורים. איפה המפתח? לא יודע. אולי זה זה? כן, יהיה לי. בעזרת השם הגענו לחדר הזה ופתחנו אותו. הדתיים האלה מנשקים כל דבר, אני ודור, לא, מה זה לא מבינים את זה? אנחנו הראשונים שהוציאו את הקדם, זה לא הוגן. אני חושב שזה ממש לא נכון, כאילו, מי הוא? אני אומר שכדאי להתפשר. אנחנו נתפשר. זה של כולם. יו, המשחק הזה מלחיץ. גמד, תראה את זה, איזה גמדה!
תשמע, הכדור יהיה שלנו וחבל מאוד אם לא. איזה אגואיסטיות. איך נתת להם? אורון, איפה הרובה? אוי, שיט, שרצתי אותו, בואי, בואי. הלו! They're
kind of meatloaf. יאללה, יונה. יש, הגענו ראשונים! אני חייב פיפי. יאללה, מיאמי! וואו, איזה אור ספורטיבית יש לו היום. יש, הגענו ראשונים! אני חייב להתאים את הרובה. הגענו ראשונים! איפה הבית כנסת? שכחנו שחרי. יש, הגענו ראשונים! אין לי רצון להתקנות! אהב אותך, הפועל! מה את עושה? הגענו ראשונים! יש לי אח מטומטם. שיר, הגענו ראשונות! הסינתטי בידינו. קבלו את הכדור.